חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על תיקון טיח מתקלף, כולל עבודת שפכטל וצבע. ואנחנו מתחילים. בהתחלה מקלף כל הטיח רופף, כאן טיח מתקלף עד הרבצה בעצם. טיח התחיל להתקלף עקב סדק שהיה בתוך הקיר, סדק היה כטריגר, ואחר כך הכל התחיל להתקלף. כאן בעצם רואים את הסדק שעולה למעלה. מקלפים כל מה שמתקלף ומורידים גם קצת מהחומר חזק שאינו מתקלף. If you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. עכשיו לוקח מברשת פלדה ומנקה את התשתית משאריות של החול. זה בעצם תשתית שמפרישה חול, אז צריך לקחת מברשת פלדה ולהעיף כל החול וכל החומר רופף גם. אחר כך צריך לקחת מברשת או מטאטא ולנקות את השאריות של האבק. עכשיו מורח בונדרול על התשתית. בונדרול נספג בתוך התשתית, מחזק אותה, ועל הדרך בונדרול גם מחזק את כל החול שיש על התשתית. אחרי בונדרול תשתית כבר לא מפרישה חול, וכל החומרים הבאים ידבקו כמו שצריך. כי חול בעצם הוא מפריע לחומרים להידבק. הבונדרול תפקידו זה לחזק תשתית ולהקפיא את כל החול. ואחרי שבונדרול מתייבש מורחים טיח. אני כאן משתמש בטיח פיניש A של אורבונד. בעצם זה לא טיח, זה שפכטל גבס. זה פשוט טיח שהוא טחון היטב עד הרמה של שפכטל. זה טיח שהוא חלק מאוד. היתרון של החומר הזה שהוא לא שוקע, מתייבש די מהר והוא גם מאוד חזק. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. אחרי שעשיתי מילוי של חומר, לוקח סרגל טייחים ומנגב את כל העודפים. בעצם סרגל טייחים עוזר לי להימנע מטעות שאני לא אמרח יותר מדי. אחרי שהעברתי סרגל פעם אחת, ראיתי איפה חסר, מילאתי עוד פעם את החומר ועוד פעם מנגב עם הסרגל טייחים. ראיתי שעוד פעם חסר לי את החומר, מילאתי ועוד פעם ניגבתי. סרגל טייחים של קובלה, סרגל 1.5 מטר. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the... אחרי שחומר כמעט התייבש עד הסוף, עוד פעם עם פינישי, עם אותו חומר, נותן עוד שכבה אחת עדינה על מנת למלא כל מיני פגמים שלא הצלחתי לעשות בשכבה ראשונה. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not
אחרי שטיח התייבש, לוקח מרית נקייה ומנקה כל מיני פירורים, גרדים, מגרד אותם מהתשתית. בעצם אם נדרש תיקון ברמה בסיסית, כאן במצב הזה כבר ניתן לשאף, לעשות בונדרול וצבע. אם נדרש תיקון ברמה יותר גבוהה, אנחנו ממשיכים הלאה ואנחנו נראה מה כדאי לעשות. אז עכשיו אני לוקח שפכטל אמריקאי עם רולר, מורח שפכטל אמריקאי על תיקון. זה שפכטל אמריקאי רוקבון של נרלט. מורח שכבה זהה של שפכטל, מפזר שפכטל היטב, שיהיה אותו כמות של חומר בכל המקום. ועכשיו אני מדביק על התיקון, על השפכטל, בת פיברגלס, פרוסה של מטר, פיברגלס נמכר בגלילים בפרוסות של מטר, מדביק אותו על שפכטל, מיד אחרי שמרחתי את השפכטל, חשוב להדביק הכל ישר, שלא יהיה בועות של האוויר מתחת לבת פיברגלס, ואחר כך עם מרית נקייה מצמיד את הפיברגלס היטב לשפכטל, ובמקביל מוציא את כל השאריות של השפכטל שיש מתחת לפיבה. פיבה עוזרת לנו להימנע מסדקים נימיים שיכולים להיות בתוך הטיח, וגם תיקון עם פיבה הוא יוצא הרבה יותר מקצועי, אין הפרשים בחומר, זה נראה יותר אחיד, זה נראה יותר חלק, ובנוסף גם יש פחות התקלפויות, מכיוון שפיבה זה כמו שלט שמחזיק לנו את כל החומר. כאשר עושים פיבה מלא על הקירות, קירות כאלה יותר איכותיים, פחות מתקלפים, וגם זה שומר מסדקים נימיים שיש בתוך הטיח. אחרי שהצמדתי פיבה עם מרית לשפכטל, נותן עוד שכבה אחת של שפכטל על הפיבה מלמעלה, על מנת לכסות את הבת. אחרי ששפכטל מתייבש, מוסיף עוד שכבה נוספת של שפכטל. לא צריך למרוח הרבה חומר, פשוט מורחים, נותנים לחומר קצת להתאפס על התשתית, ואחר כך מנגבים הכל בחזרה. בעצם אני עשיתי שתי שכבות של שפכטל על הפיבה. אתם תעשו לפי הצורך שלכם. יש אנשים שמורחים שכבות יותר רבות, יש אנשים שמורחים שכבות יותר דקות. תראו לפי המצב. אתם בעצם צריכים לעשות שפכטל עד שאתם מכסים את הפיבה לגמרי, עד שאתם לא רואים את הסיבים של הבת. כאן אחרי ששפכטל התייבש אני הוספתי עוד שכבה. עכשיו אני סוגר את האורות בחדר, סוגר את החלון, מדליק תאורה על מנת לבצע שיוף. מבצע שיוף עם מלטשת חשמלית, מירקה דרוס 650 עם שואב אבק, רשת ליטוש פי 180. חשוב מאוד לטשטש את הגבולות בין קיר קיים לתיקון, שלא יהיה גיבה או משהו בגבולות בין תיקון לקיר קיים.
הכי חשוב להקפיד על הגבולות, לטשטש את הגבולות ולעשות קו אפס. ועכשיו עוד פעם מורח בונדרול על השפכטל, כי אחרי שיוף יש קצת אבק על התשתית, למרות שעשינו שיוף עם שואב אבק עדיין יש קצת אבק. שצבע ידבק כמו שצריך לשפכטל, חשוב למרוח בונדרול לפני צבע. בונדרול גם נספג לתוך השפכטל, לתוך הפיבה, ומחזק את זה הכל ביחד, כי שכבה אחת חזקה ויציבה. בעצם תשתיות כאלה, שפכטל, פיבה ובונדרול, זה תשתיות מאוד איכותיות, שכמעט ולא מתקלפות, אין תקלות בגמר כזה. אחרי שבונדרול מתייבש, אני נותן שכבה של צבע רק על התיקון. זה צבע אקרילי, סופר קריל של טמבור. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. אחרי ששכבה ראשונה של צבע מתייבשת, אני צובע כל הקיר מפינה עד הפינה, שלא יראו הפרשים בין צבע חדש לבין צבע ישן. אז אחרי ששכבה ראשונה של צבע התייבשה, צובע כל הקיר מפינה עד הפינה, שלא יראו את ההפרשים בין צבעים. אז עבודה נגמרה, זה תוצאה סופית, הכל חלק, הכל לבן, לא רואים הפרשים בין הצבעים, לא רואים הפרשים בין החומרים. אז חברים, תודה רבה לכם על הצפייה. אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אשתדל לעשות עוד סרטים בהמשך, ולהתראות. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.